אהלן חבר'ה, אני לונדי, תודה רבה שאתם צופים. בסרטון הזה, סרטון לא משהו, אני כבר אומר לכם. באסה, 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 ועוד פעם, באסה. פתאום הודיעו לנו שקריפטרייד קפיטל, לא הודיעו בעצם, קריפטרייד קפיטל נעלמו פתאום. לא משלמים או לא מוצאים אותם, תכף אני אסביר לכם בדיוק מה קרה, אבל זה באסה, באסה, כאילו, גם לחבר'ה שהצטרפו תחתיי וגם לכל, כל העולם מופתע בעצם, כל הלידרים והגדולים, כאילו, כולם מופתעים, זה קרה בין לילה, אני עוד לא סוגר את כל הסיפור, עדיין יש עוד סיכוי שמשהו יקרה, תכף אני אסביר לכם למה, אבל זה לא נראה טוב, בכלל לא נראה טוב, אז בואו נתחיל. בקיצור, הם, באתר שלהם, תראו, הם עדיין כותבים שהקונגרס השני בטורקיה היה ממש מצוין, וסרטון פה, ואיך היה, ותראו כמה אנשים והכל, כאילו ממש, אתה לא מצפה, כשהיה קונגרס, רק לפני כמה שבועיים, שלושה, שפתאום הכל יתנפץ לך בפנים, אבל זה מה, אז כאילו, אתר עוד עובד, זה גם מוזר, בערך החברה שעושה, שנחשבת לסקאם, אז היא ממש מעיפה את האתר והכל. אבל זה לא קרה, אני רואה שזה, וגם החשבון שלי בפנים, יש, ועוד יש לי את הפנדינג הזה, אני ביקשתי משיכה ב-30 לחודש, אתם רואים, שהם אומרים תוך 72 שעות, עוד לא עבור 72 שעות, אז יכול להיות שאני עוד אקבל, אני אופטימי וסקפטי ביחד, אבל עוד לא עבור 72 שעות, אז אני עדיין ממתין. אוקיי? אז אני עדיין לא סותם. אבל מה שקרה אתמול זה, נכנסתי לפייסבוק ממש מאוחר, הייתי באיזה אירוע משפחתי, ופתאום ראיתי את ההודעה של האפליין שלי, רון, שמודיע, אני אראה לכם איפה זה, הנה פה, מודיע, Dear All Members, Investors, מספר לכולם שמשהו לא בסדר, שיעצרו את כל ההשקעות, מיד אני פרסמתי גם פוסט שלעצור את ההשקעות, ויש סיכון לכסף, אנחנו לא יודעים מה קורה, לא לפרסם את זה ולא להשקיע בזה יותר. אז זה עשינו אתמול. מה התחיל את כל הסיפור הזה, זה גם שפתאום לא היו תשלומים כבר, זה לאנשים אחרים שבועיים לא שילמו, וגם ביוטיוב מישהו אלה סרטון, אחד הלידרים הגדולים בעולם, בכל מיני חברות, אני מכיר אותו ג'ים משהו, אני לא זוכר, יש לו 2,900 רשומים בחשבון, בערוץ היוטיוב שלו, והוא אחד הלידרים הגדולים בעוד כמה חברות, הוא גם עורך דין במקצוע, לדברים שהם פיננסיים ומחול. אתם רואים, הוא ביקש, היה בהתכתבות עם קריפטד קפיטל, ביקש להיפגש, כי הוא היה במקרה בנסיעת עסקים בספרד. אתם יודעים שהמשרד הראשי, כמו שכתוב באתר, הוא בספרד. והוא היה איתם בקשר, הם לא ענו לו, עד שהוא אמר, אני ביום שני הקרוב אהיה בספרד, אני רוצה לבוא למשרדים ב-9 הבוקר ביום שני, אז הוא קיבל מייל, אין בעיה, ה-CEO, המנכ״ל לא נמצא, אבל אתה מוזמן לבוא ולהיפגש עם הצוות, והוא אמר סבבה, וזה באמת נסע לשם, הגיע למשרדים, הגיע לדלת והוא ראה שאין שם אף אחד, כי זה בניין לא רק של קריפטרד קפיטל, שאל וזה, השומר אמר לו שאין פה אף אחד או שמשהו כזה, אז הוא הלך וצילם, אני אראה לכם את הצילום, תוכלו לראות, גם לבד תוכלו לראות את זה, אבל אני אראה לכם, זה משהו קצר. The offices of Cryptrade Capital, according to their website, I came to the building, to the address given. They say that they have offices on the second floor. This is the second floor. And as you can see, the lights are out. There's nobody answering the door. And there's no activity here. The gentleman downstairs has informed me that these people are closed. You can see the second floor, and this is the office, and you can see inside that there's no activity, and it's dark inside. So that's Cryptrade Capital, ladies and gentlemen. And that's the whole office space. Oh, the light's just been off, let me turn it back on. בקיצור, אז זה סרטון, הוא צילם את זה שם
במשרדים שאמורים להיות, לא היה שם כלום, לא הייתה פעילות, לא היה שום דבר מאחורי זה, שזה היום שני, כבר יום העסקים, אז מאוד מאוד מוזר, הוא מיד העלה את הוידאו הזה ואמר, חבר'ה, תראו, הייתי שם, אין שם שום דבר, אין שם אף אחד, תעצרו הכל, וזה מתפרץ ממש כמו אש בשדה קוצים, כולם ידעו מזה, ומהר מאוד התחילו לפרסם את זה חזק מאוד בפייסבוק, לא להשקיע ולא לעשות לזה איזשהו פרומו. בסה, באמת בסה, זה בא ממש ממש, לא היינו מוכנים לזה, לא שום דבר, אבל זה קורה, ככה זה קורים הדברים, והנה ההוכחה שדברים כאלה קורים, הם קורים בין לילה. דבר שהוא קצת אופטימי, אני לא כל כך מאמין לו, אבל גם האפליין של אירון העלה פה מייל שהם קיבלו, אני לא קיבלתי את המייל הזה, אני אגדיל את זה קצת, שבעצם יש בעיה עם החלק האירופי, לא המערבי ולא האסיאתי של התשלומים, זה הסיפור היחידי, והם רוצים בעצם שנעלה מסמכים של דרכון ותמונה שלנו וכל זה, אני לא מאמין שזה באמת נכון, זה סתם בשביל למרוח אותנו, זה מה שאני חושב, שזה מבאס. עוד חברה שלא משלמת עלק באירופה פתאום, בלי התראה מוקדמת, בלי שום דבר, בסה. עוד פעם, לא, זה לא, הכל עוד, לא, לא, לא נסגר סופית, עוד לא, עוד אין פה פוסט, אני בקבוצה הרשמית, עוד אין פה פוסט שאומר שזהו, העניין סגור, אבל איך שזה נראה, זה לא נראה טוב. חלק מהאנשים כן קיבלו כסף, זה מה שמעניין. חלק, הרבה בסכומים של מתחת $10,000, מעל $10,000 אין הוכחת תשלום, אבל מתחת יש. אני לא יודע איך זה מתבצע שם, אני לא יודע איך זה קורה, אנחנו די פסימיים, אבל יש מלא מלא אנשים, הם אספו מלא כסף בזמן האחרון, שזה מאוד מוזר שהם ברחו, בדרך כלל זה לוקח עוד קצת זמן עד שמשהו קורה, אבל פה זה קרה לנו בהפתעה, לידרים הגדולים רבותיי בהפתעה, זה לא שאני, אני קטן, אנחנו קטנים, אבל הלידרים הגדולים גם ממש בשוק, אני ראיתי גם את ארי מקבי, מי שמכיר, מראיין את ג'ים הזה ושואל אותו איך זה קרה ומה מימו, כולם בשוק ממש, כולם מבואסים, כי הם שילמו, חגגו שנה, כל הסימנים הראו לעוד לפחות חצי שנה של פעילות, טובה, גם בטוח שהיה להם את הכסף לשלם. אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה, אני יודע שהלידרים הגדולים עושים עבודה מאחורי הקלעים בשביל לחפש ולמצוא גם את האנשים שעומדים מאחורי זה וגם את האנשים שהשתתפו בכנס שלא מטעם החברה, לנסות ולדלות איזשהו פיסות של מידע פה ושם, ניתן להם לעשות את העבודה וזה. אבל דברים כאלה קורים אנשים וצריך להבין את זה, צריך ללמוד מזה. אנשים התקשרו אליי היום והייתי בשיחות טלפון כל היום, חלק לא עניתי כי פשוט לא היה לי כוח יותר, אבל אנחנו צריכים ללמוד מזה כמה דברים. אני לא רוצה להתחיל לסכם, כי עדיין בעיניי עוד לא נגמר הסיפור הזה, אני לא רוצה לסכם עוד במה אנחנו לומדים, אנחנו יכולים לדעת שאנחנו צריכים לעשות את הבדיקות יותר מעמיקות. אני ממש שמחתי על אירון הזה שהוא עשה את הבדיקות, הוא כנראה עשה אולי לא מספיק, או אני לא יודע מה, אבל כולם, היה ברור שזה ייגמר מתישהו, אבל לא ככה, לא עכשיו. לא בצורה הזאת גם, אז נחכה ונראה עד הסוף. בכל מקרה, כמובן שיש כאלה שיגידו ידענו, זה סקה מההתחלה, הרבה אנשים נכוו מהדבר הזה, וצר לי באמת שזה קרה. לא בשליטתי כמובן, ותמיד אני אומר, לא לשים כסף שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להפסיד, זו אחת הסיבות שהכל פתאום האינטרנט הזה, כל הביזנס האלה, פאק, נעלם, וכבר מתחיל להימאס לגמרי, ממש, ובאסה, ממש באמת באסה. אבל השאלה מה אנחנו עושים מהבאסה הזה, האם אנחנו שוקעים בבאסה ואנחנו אומרים לעצמנו, זהו, השקעות לא שוות, ואי אפשר להרוויח כסף. או שאנחנו מתרוממים מחדש, וזה בעצם הסיפור, האם אנחנו מסוגלים להתרומם מחדש, ולעשות עוד דברים, בשביל כן לנסות להרוויח. מי שלא עושה,
לא טועה, לא מפסיד, יכול להיות רגוע. 0.1% בשנה בבנק, זה תענוג. בקיצור, אז אני מציע שהוידאו כזה, הוא כזה מבאס, אני בדרך כלל עושים הוידאו שמחים, אבל אני ממש מבואס מהקטע הזה. תיתנו לעצמכם את הקטע להתבאס, אם זה אכן סופי. נו, זה 24 שעות, אבל זהו, ממחר אנחנו קמים ליום חדש, וטק, טק, טק, ממשיכים להפגיז. אני כמובן אעדכן אתכם בכל התפתחות שתהיה. שימו לב, לא להשקיע בקריפטד קפיטל, אני אומר לכם, ראיתי כמה שהם מפרסמים אותם, לא לפרסם אותם. אנחנו לא יודעים מה המצב, אנחנו לא רוצים שאף אחד ייכנס. מי שהכניס כסף ביום יומיים האחרונים, יכול ללכת לקוין פיימנטס, הלינק יהיה מתחת לסרטון הזה, coinpayments.net אם אני לא טועה, ושם אפשר לבקש החזר על הכסף או לעצור את הטרנזקציה אם היא הייתה. לפעמים הם מצליחים לעשות את זה. כל העברות לקריפטרייד נעשו דרך קוין פיימנט, הארנק שלהם שכב שם, אז אולי אפשר איכשהו לקבל את הכסף חזרה, אבל מי שיותר מיומיים שלושה, אני לא מאמין שזה אפשרי. אז מי שכן, אני חושב שהיה איזה מישהו שכן השקיע ביומיים האחרונים, תנסו לקבל את הכסף חזרה. שיהיה בהצלחה. בכל מקרה, אני אתקן אתכם כמו שאמרתי, ושיהיה חג שמח חבר'ה, לא, שזה לא יפול עלינו ככה יותר מדי, שיהיה חג שמח, אמשיך להתקן, ונמשיך להיות בקשר ולעשות דברים סבבה, אוקיי? אז נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.